אז איך אני דואג לך? אקטימל. מה, אתה ילד? שון, מה אמרנו? אסף? אקטימל הוא ממש לא רק לילדים, אלא לכל הגילים. אסף בוך, המומחה. בבקבוק אקטימל יש 10 מיליארד חיידקים ידידותיים. יו, זה חיידק שיש לו שם מפוצץ כזה, נכון? חיידק אל כזה שנחקר ונמצא כמסייע לחיזוק ההגנה הטבעית. ההמלצה שלי, לשלב אותו בתפריט היומי. זו גם ההמלצה שלי, אבל אני... תשלב, תשלב. ככה כמו שאתה תשלב. נו, שולב. אקטימל של דנונה מסייע לחיזוק ההגנה הטבעית. ועכשיו, גם אקטימל בתוספת ויטמין C. דנונה, פלא היוגורט.